ביום יום, שהעולם הזה הגשמי זה ערבוב של שני גנים. כתוב בשיר השירים שני מושגים של גן שיש לקדוש ברוך הוא. יש את הגן, באתי לגני אחותי קלה, ויש את שיש את הפסוק הבא שכתוב אל גינת אגוז ירדתי. אז יש לקדוש ברוך הוא כאילו שני גנים בעולם הזה. העולם הזה הגשמי הוא ערבוב של גינותה של הקדוש ברוך הוא. גן זה מקום שנפגשים שם. מקום מפגש שבו השם יתברך נפגש עם האדם, בחיר הנבראים. יש את גינת האגוז. מה זה אגוז? אגוז זה גינת החטא. חטא ו... ויש את באתי לגני, וזה הבחירה שלנו. השם יתברך נותן לאדם בחירה חופשית, ואדם יכול לבחור בעצמו באיזה דרך הוא ילך בחיים. או שילך לגן, באתי לגני, הגיע לגן של התורה, ובאתי, או אל גינת אגוז ירדתי, שזה אגוז בגמטריה חטא. ולכן אנחנו צריכים להשתדל להגיע לבתי לגני, ולא חס ושלום אל גינת אגוז ירדתי. בהלכה, אז אנחנו נחזור עכשיו להלכות, אנחנו עדיין באמצע הלכות שבת, אז אחד הדברים שבשבת, איסורי שבת, למתת מלאכה, ששבת יש את האיסור של תוכן. אז לכן אומרת הלכה, אסור לאדם לחתוך בשבת ירקות ופירות לחתיכות קטנות. אפילו כדי, למה פני שפעולה זו, זה קרוב לתוכן. אז נכון, יש כאלה שעושים סלט כזה, חתיכות קטנות, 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 אז בשבת אסור לנו לעשות את זה, צריך לעשות אותם חתיכות גדולות, שלא ייראה כמו שאנחנו תוכנים את הסלט שלנו. עוד דבר, כשרוצים כבר לחתוך סלט, אז לעשות את זה, יש, אפשר לקחת כל מיני מכשירים כאלה שחותכים, מגרדות וכדומה, אז אסור לנו את זה לעשות בשבת, אם חותכים את הסלט בשבת, שזה יהיה רק בסכין. בתפילה אנחנו כבר לקראת סיום של הקטע, לקראת טעימה של הסיום של אשרי, שאז אנחנו אומרים, שומר בסוף הזה, תהילת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו. מה זה תהילת השם ידבר פי? זה דומה לרעיון של השם שפתי תפתח. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, את כל השבח שאנחנו מדברים לקדוש ברוך הוא, זה בעצם לא שאנחנו יצרנו והבנו ועשינו, אלא בעצם תהילת השם ידבר פי. מי שנותן את התהילה לקדוש ברוך הוא, זה הקדוש ברוך הוא, השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. אז זה תהילת השם ידבר פי. ואז יברך כל בשר שם קודשו, אז אני יכול לרדת הברכה של הקדוש ברוך הוא לעולם הזה, שנזכה לקבל את זה בבריאות, באושר, בכל מה שקדם צריך, שיהיה לנו שבת שלום, בשורות טובות, כל טוב.